לא טוב לי. אני לא מרגיש טוב. די, די, תעזוב אותי, באמא שלך תעזוב אותי. אבל לא טוב לי. הוא לא טוב לי. די, רד ממני, נו. אני מרגיש לא טוב לי. די, תמיר, חלס, נו. בחיית חלס, די. לא עכשיו. לא עכשיו. אבל... עדיין לא טוב לי. בסדר. לא טוב לי. בכיפק. נו, לא טוב לי. יהיה בסדר.